אני דוקטור סובחה אבו עבד, אני סגן מנהל חטיבה כירורגית בבית חולים איכילוב. אני מנהל היחידה לטיפול כירורגי בהשמנת יתר בבית החולים. אני במקור מכפר מסר שבאזור ואדי ערה. אני סיימתי את לימודי הרפואה באוניברסיטה העברית בירושלים, את הסטאז' עשיתי ברמב"ם. עיקר החיים שלי הם סביב העבודה, אני בעצם עובד קרוב ל-16-17 שעות ביום. אז הרבה זמן לא נותר לי, אבל כמובן שיש גם חיי חברה, יש לנו לא מעט חברים, לאו דווקא ערבים, חברים ביפו. מדי פעם אני שומע על אירועים גזעניים כנגד אנשי צוות רפואה, אם זה בדרג של כוח עזר, אחים, אחיות, אפילו רופאים במספר מרכזים. אני חושב שזו תופעה שצריך למגר אותה. אנחנו כאן אנשי רפואה שבאים לעזור ולסייע ולעזור לאנשים להחלים ולחזור הביתה בשלום. ואסור שנהיה למטרה לתוקפנות בפני כל מיני גורמים לא אנושיים.